שלום לכולם, כאן עורך הדין עמרי אושינסקי מערוץ חופשי מחובות. ואם עומדים לתבוע אתכם בגין חוב שלא שולם, בין אם שלחו לכם מכתב אזהרה או בין כבר הגישו נגדכם תביעה, בין אם זה בהוצאה לפועל, בין אם זה בבית משפט, היום בסרטון הזה אני הולך לשתף אתכם כעורך דין שעוסק בתחום של חובות, מה כדאי לעשות, מתי כדאי לעשות, והכל בשביל שתוכלו ליישב את הסכסוך הזה בגין החוב בתנאים שהכי טובים עבורכם. בואו נתחיל. אני יכול להגיד לכם מניסיון של עורך דין שעוסק בתחום החובות ונפגש עם אנשים כל יום שנקלעו למצוקה כלכלית, שהדבר שהכי מלחיץ אותם ומכניס אותם לחרדה זה החוסר ודאות הזו מה לעשות ברגע שהם קיבלו את מכתב האזהרה או את כתב התביעה. אז לטעמי הדבר הכי חשוב הוא קודם כל לקחת את המכתב או את כתב התביעה ולקרוא את ההוראות תוך כמה זמן יש לכם להגיב לטענות שהעלו כנגדכם. אם לא טענו לטענות, אתם יודעים מה יקרה? אם מדובר רק במכתב אזהרה, אז כנראה שבקרוב אתם הולכים לקבל תביעה או דרך הוצאה לפועל או דרך בית משפט. אם מדובר כבר בתביעה שהגישו כנגדכם ולא הגשתם כתב הגנה, למעשה הנושה יגיש בקשה או התובע לקבל פסק דין בהיעדר הגנה. כלומר, התובע יקבל פסק דין כנגדכם כי לא הגבתם, הוא יקבל את מלוא סכום התביעה, הוא יקבל גם הוצאות וגם החוב יתחיל לצבור ריביות, וגם אתם יודעים מה? הוא יכול להיות שהוא יקבל גם שכר טרחת עורך דין. והחוב שלכם ככה גדל אפילו בעשרות אחוזים. תגיבו במועד. אז אם מדובר בתביעה על סכום קצוב בהוצאה לפועל, יש לכם 30 ימים להגיש התנגדות לחוב, או להגיש בקשה לקבל ארכה להגיש את ההתנגדות. ואם לא הגשתם תוך 30 יום שום בקשה, אז מה שיקרה בקרוב זה שהמועד יחלוף ותתחילו לקבל כנגדכם צווים, עיקולים והגבלות. אתם לא רוצים את הדברים הלא נעימים האלה, אתם רוצים שהם יהיו שייכים למישהו אחר ולא לכם. אז בגלל זה מה שאני ממליץ לכם לעשות הוא קודם כל לשים תזכורת בטלפון, לקרוא מתי המועד האחרון שיש לכם להגיב לטענות שהעלו כנגדכם. דבר שני, תהיו עם אצבע על הדופק. הזמן חולף מהר, ואם לא שמים לב אתם עלולים לפספס את המועד להגיש את התשובה, ואז game over. יהיה הרבה יותר קשה להגיע לתוצאה של יישוב הסכסוך בדרך ובתנאים שנוחים לכם. אז אני רוצה להגיד לכם שב-90% מהמקרים לדעתי בתביעות האלה הם נופלות וחייבים מקבלים פסק דין כנגדם כי הם פשוט לא הגיבו במועד. זה נשמע פשוט, אבל הם פשוט לא הגיבו במועד. אל תגיעו למצב הזה, קחו שליטה, תרשמו מתי אפשר להגיש תגובה ואל תחכו למועד האחרון. עניין נוסף הוא שאנחנו מייצגים הרבה אנשים שנקלעו לחובות ושאנחנו שואלים אותם למה לא עניתם למכתבי התראה ששלחו כנגדכם הבנקים וחברות האשראי. התשובה שאנחנו מקבלים היא שבדרך כלל נציגי גבייה כבר פנו לאותו אדם שקיבל את המכתב והציעו לו הסדר לתשלום החוב. למרבה הצער, התשלום הראשוני שנציג הגבייה הציע היה גבוה מאוד, שאין ביכולתו של אותו אדם לשלם את התשלום הזה, ככה שההסדר לא רלוונטי עבורו, ומכאן הדברים היו במסלול של הידרדרות, של להגיש תביעה, לקבל פסק דין, ואחרי זה מתחילים עם עיקולים והגבלות. אז אם אתם רוצים שהסיכויים שלכם יעלו באופן משמעותי, להילחם וכן להשיג הסדר שהוא יותר נוח לכם ובתנאים יותר טובים ואפילו בסכום מופחת, הדבר הכי חשוב הוא תגיבו במועד. אל תזניחו, אל תתעלמו. דבר שני, תהיו עם אצבע על הדופק. הזמן עובר מהר ואתם לא רוצים לפספס את המועד, אחר כך יהיה יותר קשה להשיג לכם הסדר נוח. אז אם אהבתם את הסרטון הזה ויש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים לעשות לייק, להשאיר תגובות מתחת לסרטון. תודה שצפיתם, בהצלחה.